Okay, good morning. We have some brushing teeth here. אוי, היי ליאל. בוקר טוב דורית. בוקר טוב. ליאל, מה הולך פה? מה זה? עמם? הכל זה עמם. טעים. נכון? You like it? You like it? וואה. היה? מה זה ליאל? עכשיו you washing up? פנים עיניים קצת? יפה. נגמר. רגע. איש, מי זאת? הנה ליאל. הנה ליאל. את זה. תודה. איך עושה כלב? את רוצה ללכת לראות את הכלב? איך עושה כלב? ליאל. בואי נלך לראות את הסדרה שלך. ביי. ביי ליאל.